בית ספר בסיס לאומנות מציג מושג באומנות, יאיר גרבוז בשיעור פרטי על מושגים באומנות ותרבות. והפעם אומנות מושגית. שלום, כאן יאיר גרבוז, והיום נדבר על אומנות מושגית. מדי פעם מנסה האומנות להשתחרר מכל דבר שפועל עליה כמגבלה. פעמים רבות ניסו אמנים להתמרד בבעלי המאה, להיפרד מהמממנים אותם ולהתחבא מהשפעת ההצלחה על תחושת מחויבות אפשרית מצד האמן כלפי נותני לחמו ישירים או עקיפים. בזמנים שהקונפליקטים הללו מקצינים, מתחוללים שינויים גדולים ודרמטיים באמנות. אך בעלי המאה והשררה יודעים להחזיר לעצמם את השליטה ולקנותה מחדש. חלק מהסיבות להיווצרות האומנות המושגית קשורות ברצון להפריד בין אומנות לבין כלכלה, בין יצירה חופשית ואמיצה ובין התחייבויות ומחויבויות שיכולים לסרסה. ממילא נשאלה יום אחד שאלה מאוד אינטליגנטית שלפני זה טרם נוצרו התנאים להעלותה. כאשר אדם הולך למוזיאון או לגלריה, מה הוא לוקח עמו משם? לעתים נדירות וזניחות, זניחות מספרית, הוא לוקח את התמונה עצמה או את הפסל. לרוב הוא לוקח עמו חוויה שאין לה צורה ולא חומר. ממילא ישאל השואל האם אפשרי, או האם יהיה אפשרי בעתיד, להעביר לו את היצירה ללא המוצר, כלומר להעביר לו חוויה אינפוזית בלי שיעבור אצל קופת הסוחרים. הניסיון להחליש את כוח האובייקט לטובת עומק ועצמאות הרעיון עמדו בבסיס היצירה המושגית. נשאלה עוד שאלה אינטליגנטית שלפני זה טרם הגיע זמנה. מה חזק יותר ומה צריך להכריע במקרה של קונפליקט? היות האדם אמן או היותו למשל צייר? אמן הוא שם כללי למי שרוצה ונאלץ להעביר חוויות רוחניות באמצעות תבניות אמנותיות. ואילו צייר הוא מי שיש לו מחויבות להעביר חוויות אלה במדיה ויזואלית ובחומריה המוכרים. בעצם מדובר בשאלת ההבדל שבין שם כללי כגון שם משפחה לבין שם פרטי. התשובה באמנות אף פעם אינה קלה והיא תמיד נתונה להעדפות של רוח, תקופה ופוריות הפתרון. בשנות ה-70, בשיא האומנות המושגית, התשובה הייתה שהתוכן עדיף על הצורה. והיותך אמן חשוב ואינטליגנטי לאין שיעור מהיותך צייר או פסל. האומנות המושגית גרמה לנו לדבר על מה שראינו ועל המעט שיראו לנו, ואילו הקטלוגים וההרצאות והאירועים והטקסטים נעשו חשובים בהרבה מן המוצר. גם כאשר נזקקו למדיה מסוימת, עשו זאת באופן אלמנטרי, בלא הפגנה ויזואלית. אם היה צילום, הוא היה פשוט מכני וענייני. אם היה חפץ, הוא היה לרוב רדימייד. אם היה טקסט, הוא הודפס בפשטות כמו מכתב. האומנות המושגית היא בעיניי אחת השאיפות הבלתי אפשריות, אך המרתקות לטלפתיה. כדי להבדיל בין תמונה לאומנות מושגית הנעזרת בתמונה, אדגים זאת כך. נניח שמספרים לכם על תצלום שכותרתו איש יושב. נניח שזה אכן מה שרואים בתמונה. אתם תגידו בצדק שתמונת האיש היושב תוכלו להעריך רק כאשר תראו אותה ותעמדו על פרטיה, לרבות קומפוזיציה, צבעוניות, אווירה ומשמעות. אבל אם אגיד שבידי תמונת איש יושב וכותרתה המהווה חלק בלתי נפרד מגוף היצירה היא איש יושב על כיסא כבר 30 יום ו-30 לילה. מובן שהכותרת מעבירה לי את עיקר החוויה, וכמעט כבר אין לי צורך לראות את הצילום. זה אפילו מיותר. אני הולך לביתי עם מחשבות על קטטוניה ועל האנשה עצמית, ועל האמן שהוא ודאי היושב, שהופך לא רק לתוכן היצירה שלו, אלא גם לחומר שלה, ועוד כיוצאי באלה מחשבות. לחלק גדול מהיצירות שנוצרו באותה תקופה, לא היה בכלל מקור. הם הובאו אלינו דרך כתבי עת אומנותיים, דרך הדואר, דרך המדיה, ובכל מיני דרכים שלא משאירות בידינו חפצים,
ולא מאפשרות יחס פטישיסטי. מאוחר יותר, כאשר התפתחה אומנות פוסט-מושגית, חזרו לתת כבוד לצורה ולחומר, אבל לא ויתרו על התכנים הפילוסופיים, פסיכולוגיים ופוליטיים שחרגו מעבר לנושא ציורי ישיר ופשוט. אני חוזר לאומנות המושגית, שאותה אפשר כאמור לספר לפחות לשם הבאת דוגמה. האמן האמריקאי דאגלס יובלר הציג תערוכת יחיד במוזיאון ישראל בירושלים בשנת 1973. לא ראיתי אותה כי לא היה צורך, אבל הקטלוג ריתק אותי. באחת העבודות הוא הציג מכתב פקסימילי שזו לשונו, תזכיר, ג'וניור קולג' ברדפורד, מסצ'וסטס, אל כל הסטודנטיות מאת מר יובלר, הנדון סוד. אני זקוק לסוד חשוב שלכן כדי להשלים פרויקט שעליו אני עובד. כתבי את סודך בצורה פשוטה ואחר כך סירפי במאפרה את הנייר שעליו הוא נכתב. הכניסי את האפר למעטפה, מעני אותה אליי ושלשלי אותה לתא הדואר שלי בפקולטה. אשלים את הפרויקט, בערבבי את תכולת המעטפות ובפיזור האפר באורח חופשי במרחבי הקמפוס. דאגלס יובלר. בהמשך כתוב כך, ב-25 במאי 1969 הורבב אפרם של 63 סודות והתערובת פוזרה באורח חופשי במרחבי הקמפוס. אפשר כמובן לחייך ולראות ביצירה הזו התחכמות, אפשר היה לחזור לימי בגדי המלך החדשים, אבל למה לא ללכת עם הטקסט למשמעות המילה סוד? לעובדה הבלתי נמנעת שאימותינו מת סודנו, ולו היינו יודעים לספר אותו, היינו חדלים במידה רבה מלמות. ועוד ניתן ללכת להבדל הטרגי בין זיכרון קולקטיבי הניתן להעברה, כי הוא משותף לקבוצה שלמה, וממילא קיים בין מרכיביה, לבין זיכרון פרטי שנעלם עם בעליו. רצוי גם לחשוב על שריפה ואפר שאומנם אינם מקובלים במקומותינו, אבל הם הרי קשורים במוות בתרבויות אחרות. על פי כל זה, אין טעם לשאול אם הפרויקט יתקיים בפועל. האם קיבל מעטפות? האם באמת הוא פיזר את האפר? כי השאלות האמיתיות נמצאות בטקסט, ומרגע שקראנו אותן מתוכו, הן הולכות איתנו. על אותו עיקרון אביא דוגמה נוספת לעיסוק בזיכרון הקולקטיבי, כפי שבא לידי ביטוי אצל האמן כריסטיאן בולטנסקי, אשר טען שעבדה לו התמונה הכיתתית מכיתה א' בבית הספר היסודי, והוא מצר על כך. ואז הוא פשוט נכנס לכיתה א' כלשהי, ומצטלם כאדם מבוגר בין הילדים, והוא רושם מתחת לצילום, כריסטיאן בולטנסקי בכיתה א'. ושוב אין חשיבות למעשה, גם לא לראייה, אלא לכותרת המאלצת אותנו לדון על חוסר השחר של אלבומנו הפרטיים ושל הניסיונות הנואשים לתעד את חיינו. אלה דוגמאות בודדות המהוות רק מדגם לנושא שעולה כאן היום, המושגיות. האזנתם למושג באומנות, פודקאסט המושגים של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.